לפני שאנחנו חוגגים שוב את האקט הדמוקרטי, רצינו להושיב את החברה הישראלית על ספת הפסיכולוג. מה הסיפור שלנו בעצם? כשאנחנו הולכים לקלפי, במה אנחנו בוחרים? מה האפשרויות שלנו? איפה נעלם בכלל הסיפור והשיח על הכיבוש והסכסוך הישראלי-פלסטיני? בשיחה איתנו השתתפו ניצן וייסברג ופרופסור דניאל ברטל. פרופסור דניאל ברטל, פסיכולוג פוליטי באוניברסיטת תל אביב, מומחה לחקר אספקטים פסיכולוגיים חברתיים של סכסוכים אתניים אלימים ומתמשכים והסכסוך הישראלי-פלסטיני. באחרונה הוציא ספר אזור הנוחות של הסכסוך יחד עם פרופסור אמירם רביב. ניצן וייסברג, מרצה ויועצת דיזיין תינקינג, פעילה חברתית בנושאי חינוך. פרופסור יועצת באוניברסיטת סטנפורד, ומלווה ארגונים בתהליכי חדשנות ופתרון בעיות. על מה נצביע בקלפי? האם לכולנו יש שם ייצוג של הערכים שלנו? אנחנו כרגע, יש לנו באמת נענים להגדרה הצרה של ביבי לא ביבי. זה מה שאנחנו כרגע עושים. החברה התפרקה. זאת אומרת, יש לנו היום שלל של חזונות, מטרות, שלא מתחברות ביחד. בכל החברות שאנחנו רוצים להידמות אליהם, יש איזה בסיס משותף שעליו אתה יכול לבנות. צרפת, אפילו איטליה, יוון, יש איזה בסיס, ומשם צומח ימין, שמאל, מרכז. בסיס לאומי. נכון, מוכרק. אצלנו הסיפור הזה התפרק. אני חושבת שאנחנו כחברה, לא החלטנו האם אנחנו באמת מדינה שמעניקה שוויון זכויות ללא הבדל דת, גזע ומין, או שהיא רק ליהודים. האם אנחנו כאן כדי להיות מדינה ליברלית, נאורה, עבור כל אזרחי ישראל, אזרחי ואזרחיות ישראל, או שאנחנו כאן בגלל שהתנ"ך הוא נסח טאבו על האדמה הזאת, זכויות יתר, עליונות יהודית וכן הלאה. אנחנו לא החלטנו את זה, באמת לא החלטנו. החלטנו. למה החלטנו? אני חושב שרוב הצלחה. אני לא בטוחה. עד שלא יהיה שמאל עממי, לא ציוני, אנחנו לא החלטנו. כרגע החלטנו. 65% הם בדיוק. לא מעניין אותם דמוקרטיה, לא מעניין אותם כיבוש. יש פה בועה. אני אגיד את זה ככה. לתפיסתי, אנחנו חיים בבועה. חצי מתלמידי כיתה א' לא לומדים ליבה, או לומדים ליבה ברמה מאוד נמוכה. מי שמחזיק כאן את הכל, 60% מהייצוא זה 2% מההייטק. אחראים על 60% מהייצוא של מדינת ישראל. תל אביב אחראית על 30% מהמיסים. יש פה בועה. יש פה איזושהי אשליה שאפשר להמשיך לקיים את החזון המשיחי הזה. אבל קוראים לזה קפיטליזם גם. זה לא, זה לא. הבועה הזאת, הכלכלית. זה בועה כלכלית. הפרוגרסיבית. אם לפי פרופסור דן בן דוד, הכלכלה המודרנית של מדינת ישראל, זאת היא שמשלמת על כל הטוב הזה שכולם בסדר איתו, נשענת על 130 אלף איש. זה 130 אלף איש. עם ה-130, וקצב בריחת המוחות ממדינת ישראל, גדל פי 4 בתקופה של נתניהו, והוא גדל. ככל שהחזון המשיחי, ככל שיהיה פחות זכויות אדם, ככל שהמחנק הסמכותני יגבר, יכול להיות שזה יהיה נפלא לחלק מהאוכלוסייה. אנשים שיש להם ברירה יקומו ויותר ויותר ילכו למקומות אחרים. זאת אומרת, יש לדבר הזה סוף. אם מתוך ה-130 אלף איש האלה, 50 אלף הולכים, אנחנו נראה פה סוג של קריסה. אני פעילה. סוציאליסטית, צעירה, ערבייה.
ואני לא יודעת למי, אין לי שום קול. אין לי, גם הקול הערבי שלי נדחק למשהו שהוא לא באמת מגוון, ואין לי שם באמת קול, כי דחקו אותנו לתוך רשימה משותפת, תרתי משמע, אוקיי? וגם השמאל בישראל הוא לא שמאל שמייצג אותי כערבייה, וגם לא כצעירה, וגם לא כמישהי שיש לה איזשהו השקפות עולם סוציאליסטיות שבאמת רוצה להמשיך. אני, ומשבר האקלים, אנחנו לא מדברים על זה בכלל, וזה שמאל, זה השמאל. איפה הקול של השמאל? מרצח רבין, האנשים כמוני, נכנסו לשיתוק, לפחד, לפחד פוליטי עמוק. הדור שלך, נדמה לי, שנולד בערך סביב רצח רבין ואחרי, אתם הגעתם לגיל בשלות עכשיו, וזה בדיוק הזמן שבו צריך להבין מה אתם רוצים, איך אתם תופסים את המציאות. אתם לא חיים את הטראומה הזאת בתוך הוורידים שלכם. וזה העתיד. העתיד היא להבין את הצרכים שלכם. כמה? אז תראי, יש פה הגמוניה שולטת של הימין. אבל אם היא לא עומדת במקום אחד, אם היא מתקדמת לקראת הסמכותנות, פגיעה קשה בחופש עיתונות, פגיעה במערכת במשפט, התקפות על פרקליטות, שיסוי, דלגיטימציה של השמאל, עוד הצלחה בלתי רגילה, והשמאל נכנע לדבר הזה. השמאל אכן נכשל. לא הצליח להתרומם, לבנות אלטרנטיבה, להביא סיפור מעניין שיתפוס את הציבור, וכאן אנחנו עומדים. אני אשמח לתת דוגמה לדבר הזה. יש איזה מין שיח מזלזל כזה בתל אביבים, שותי אספרסו. תל אביב מספקת 30% מהמיסים של מדינת ישראל. זה המנוע הכלכלי של מדינת ישראל. אנחנו כאילו מתנצלים, לא לוקחים על זה בעלות, ונותנים את זה במתנה לצד השני. כי זה התקפות בלתי פוסקות, של שיסוי, של הכפשה. הרי זה הסיפור, נכון? איך צומחים משטרים סמכותניים, אתה צריך אויב. אויב פנימי, אויב חיצוני. אויב חיצוני, יש לנו חיזבאללה, איראן, בוצים כאלה, חמאס, אבל גם פנימי. לאן נעלם הכיבוש? ולאן הסכסוך נעלם? בוודאי הוא נעלם, הוא נעלם מזמן. זאת אומרת, דאגו לזה, והייתי אומר, זאת אחת ההצלחות הגדולות של הימין, שהוא מחק גם את המילה, וגם את התפיסה, זאת אומרת, בתודעה, לא קיים כזה דבר. אני חושבת שהכיבוש וכל הסכסוך הלאומי גם עשה משהו מאוד בינארי, ושיח פוליטי מאוד בינארי של ימין, שמאל, שלא כולל אפילו את החברה הפלסטינית בתוך ישראל. יש ימין, שמאל, ויש את הפלסטינים, ואין באמת שמאל עממי שבאמת מצליח לבטא את הצרכים ואת המציאות של החברה ושל האנשים שחיים פה. לא כך התכוון נתניהו והימין, סער ובנט, אבל הוא חזר דרך כמובן בית הדין בהג, והוא ילווה אותנו. זאת אומרת, אי אפשר יהיה להתחמק מהסיפור של הכיבוש, הוא יאיר כמו שמש כל פעם את מדינת ישראל. אנחנו בתוך בועה, שכרגע הימין מטפח כאילו אפשר לקיים אותה, כאילו אנחנו באמת יכולים להיות מדינת לאום משיחית, סמכותנית, דתית, פונדמנטליסטית, זה לא בר קיימה. כדי שאנחנו באמת נדרוש שינוי ונביא למנהיגות שתשרת את כולנו, אנחנו צריכים פוליטיקה חדשה. וכדי לבנות פוליטיקה חדשה, אנחנו צריכים לספר את הסיפור מחדש. ואנחנו צריכים לעשות את זה ביחד. ואני חושבת ששותפות ערבית יהודית דרך ממש. חובה. אין דרך זה, אחרת. זה באמת המפתח לדבר הזה. כדי לבנות באמת שמאל שישרת את כולנו. ובינתיים, עד אז, ביום שלישי הקרוב, לכו להצביע. תשאלי בסקר מה הבעיה הכי גדולה בישראל, כולם יגידו לך אותו דבר, כלכלה. אבל זה לא משפיע על ההצבעה שלהם.
כי הם לא בהכרח חושבים שמפלגה או ראש הממשלה יכול להשפיע ישירות על ההכנסה שלהם. מאז הקורונה אנחנו מקבלים הביתה כל יום שני מנות, וברוך השם זה נעזרים בזה. אני מוציאה מהעגלה מוצרים שאני לא יכולה לקנות אותם. שאני מצמצמת בשר בבית, לא קונים גבינות, קונים קוטג'. לקראת הבחירות הקרובות יצאנו לבדוק איך הרגלי הצבעה של הציבור השתנו בעקבות הקורונה. האם אנשים יצביעו לפי אידיאולוגיה והרגל מהבית, או שהם יקחו אחריות אישית ויגידו זה הזמן לשינוי. אני כל דבר פותחת המקרר, חושבת, מסתכלת. 20 פעם אני חושבת על מה שאני קונה. בשרים, לא תראו אצלנו בשרי יוקרה, הכל פשוט, פשוט, פשוט. אני אימא לשלוש ילדים, שניים מהם צרכים מיוחדים. ממש ילדה עם פיגור שכלי. זה נורא קשה. בעלי עובד בתור נהג מסעית. משכורת שהייתה לו מעל סביבות התשע ומשהו ירדה לחמש וחצי. הקושי זה כרגע עכשיו, זה לקלקל את המשפחה. אני חושב שזאת פעם הראשונה בחיים שלי שרציתי להתאבד. אני לא יכולה לראות אותי ואת הילדים שלי נזרקים לרחוב. אני יכולה לשמוע אימא אני רעב. הדוח האחרון של הטט, שזה דוח העוני אלטרנטיבי ל-2020 שפורסם בדצמבר, מדבר על תוספת של 143 אלף משפחות למעגל הזה, למעגל של אי ביטחון תזונתי. עכשיו, מה קרה בקורונה? ברור לנו, כל העמותות רואות את זה, קפיצה במאות אחוזים, גם כניסה של הרבה מעגלים חדשים. מעמד בינוני, אפילו עובדי הייטק לשעבר וכולי שקורסים. אבל זה משפחות שלא יכולות לשלוח סנדוויצ'ים עם הילדים לבית ספר, לא יודעות מה הארוחה הבאה שלהם, ומבטרות הרבה פעמים באמת על קנייה של מזון, פשוט כי אין להם כסף. היום אתה רוצה להצביע למישהו שאתה חושב שהוא יוכל להזיז את השלטון הקיים קצת הצידה, וליצור כאן איזושהי תקווה, איזשהו פרוספריטי למדינה. הצבענו בעבר לביבי, וכנראה שאנחנו נמשיך. אני לא חושב שיש מקום בכלל לחשוב על מישהו אחר. אנחנו אוהבים את ביבי, רק ביבי. מה שהוא עד עכשיו עשה זה מצוין, הוא נתן לנו הרבה. אין לו תחליף, רק ביבי. והוא משפר את כל הכלכלה, והוא משפר את הביטחון, הוא מביא שלום. מה הוא יכול לעשות עוד יותר? רק ביבי. אין, רק ביבי. אני אישית לא מכירה אף אחד חוץ מביבי, כי ביבי הוא... הוא זה שהיה כל השנים האלה. הוא נתן לנו את התחושה, כאילו, עם החיסון. צריך לתת כבוד לתחושה של אידיאולוגיה. וזה לא רק אידיאולוגיה, זה גם זהות. להרבה אנשים, המפלגה נותנת להם סוג של זהות ובית. עכשיו, מה שמאחל אותם או מאפיין אותם, זה לא המצב הכלכלי שלהם. אנשים מצביעים באופן מסורתי, לפי המשפחה שלהם, לפי הקהילות שלהם, לפי תפיסה היסטורית, מי הם חושבים שהיו הראשונים שנתנו להם מענה לדרישות שלהם, או לפחות הכירו בכך שהם היו מנוכרים של החברה, וזה מסורת של בחירה. זה בעיקר על בסיס המחקרים, לרבת השנים, הנושא המדיני. הסכסוך הישראלי-פלסטיני, לא משנה איך נגדיר את זה או איך לתאר את זה, משתלט על האידיאולוגיה. مرحبا مرحبا هلا مرحبا هلا يا اهلا وسهلا كيفك شو الاخبار الحمد لله كويس كثير كنت بمحاضره من شوي محمد بن هاسرم واحد نولد بايزور شتمون بوها كونفليكت هو ستودنت لرفقه بعزه שחיים מחלת הסוכרת כבר המון שנים. לאחר שנחשפתי אליו בפייסבוק, הסתקרנתי לשוחח איתו. אוקיי, אבל יש לי היי חייתי. אל תראי עד בבקדר אינו אבל שקיע כולה. אוקיי. על הטול לחיית. אחדת מעי כתיר ועד, חמסת יום תקריבן, 208 צור. חת נסרף עינדי שורטג וסבת עבי פיה. ויס, it represents me, כבני אדם עייש מעי סוכרי. فبحس ان الحيطة عبارة عن ميكس بين شخصية محمد اللي معه سكري اللي دائما بيحكي I'm greater than highs and lows أو شخصية محمد العادية اللي أحيانا ممكن يكون فيها حاجات let's say positive vibes تكون موجودة شوية مسلسلات وبيحب يحضرها وهي حاجة صراحة بتخليني أو بتمثلني أنا بس ما راح تكون بتمثل حد تاني بالعالم إنه مش كل حد حيفوت زوم يلاقي حيطة زي هاي وراء ويجي يسأل طب شو هذا الإشي احكي لي هيك كيف السكري غير في حياتك انا شخص بتعيش مع السكري من فبراير 2011 فكانت رحله يعني خليني احكي صعبه بالاول وانا دائما بحب احكي عن عن حياتي مع السكري زي مغامره
انه ما بنعرف كيف بتبدا. احنا لما بنروح على اي مكان ما بنعرف كيف بيكون منظره او كيف ببين، وبنبدا نفوت فيه شوي شوي لحتى نستكشفه ونعرف عنه اكثر، وشوي شوي بنكبر فيه وبنعرف عنه اكثر وبنتعلم عنه اكثر لحد ما نصل لليفل انه احنا مبسوطين باللي احنا واصلين فيه. محمد هفاخ للسامل بمعوكو ومخلات السكرت، هو بايل بارجونين بينلوميين وبرشتات خبراتيات كده لعلات مضاوط لمخلة. كنت منزل بوست في اليوم العالمي للسكر كتير طويل عن انه انا احنا ووريرز وبنحارب وبنعمل وبنسوي وكل البوزيتيف ثوتس اللي ممكن تطلع لحد متعايش مع السكري، وطلع هذا البوست لكل الجامعة. ومن وقتها حسيت انه هذه التيرنينج بوينت تبعتي. ريسنتلي بنوفمبر 2020 يعني يمكن اشتغلت مع 5 أو 6 جهات بغزة، وعملنا ميتينج مع توازن في الأراضي المحتلة في الداخل. يعني تعرف تذكرت جملة اللي حكيت لي إياها إنه إحنا ممكن نخلق الفرص، يعني إنه أنا شوية هيك صرت أفكر يعني معقول أنا مثلاً عن جد يكون عندي فرص أو العالم مفتوح كبار أكثر من محمد، بس كيف ما أنا شايف إنه لا أنت عن جد بتخلق الفرص. لكن إحنا مثلاً نتعب على حالنا لحتى لما تجينا هاي الفرصة اللي إحنا بنستناها نحاول نستغلها كويس لحتى نطلع بأحسن طريقة ممكنة بهاي الفرصة يعني. وهذا الاشي صراحة بحسه انه it reflects something جواتنا احنا كفلسطينية، انه بدأنا والحياة صعبة بالنسبة لنا، فالحياة علمتنا من مصغرنا انه احنا لازم نعطي اكتر ونحارب اكتر لحتى نكون مشهور ونعرف نستغل الفرص لما تجينا هاي الفرص. بغزة in general يعني بحسها بتعاني كتير من كل حاجة، احنا عارفين هذا الاشي، بس لما أنا أتكلم عن السكري بحس في إشيان أساسيين أو يمكن 3 بس إشيان أساسيين إحنا نطلع لهم، والمجتمع بيكون بلعب دور كتير كبير بكيف حياتي الستريسفول هاي بدها تمشي. على الناحية الثانية لما يكون أنا عندي نظام صحي، خليني أحكي بالنسبة لي أنا لما أطلع عليه بعتبره سيء جدا. أتكلم عن نظام صحي حكومي أو الوكالة اللي هم تبعون اللاجئين الأونروا، ما بنفع أنا مثلا كشخص متعايش مع السكري لما أروح أراجع بالعيادات الحكومية أشوف طبيب عام، لا أنا لازم أشوف طبيب غدد صماء أو طبيب إندو أو أشوف مثقف سكري. غزة كلها ما فيش فيها ولا مثقف سكري بالمرة، ولا حد entitled as a diabetes educator بكل قطاع غزة. إيش بتحب تحكي هيك كلمة أخيرة اللي زي بتعبر عن كل هاي المسيرة اللي أنت مرت فيها؟ بحس إنه السكري هو قضية، وزي بالضبط زي القضية الفلسطينية تبعتنا وكيف إحنا بنحكي فيها، بحس إنه السكري بنفس الإشي زي هيك. كتير ناس بيبدوا بالطريقة اللي إحنا بدينا فيها، ممكن طرق أحسن أو طرق أسوأ، بمر بتجارب زي اللي إحنا بنمر فيها أو تختلف يعني، بس في النهاية كلنا بنمر بتجارب توصلنا لليفل معين. بس إحنا عشان إحنا نسمع هذول الأشخاص ونسمع كل العالم صوتنا لازم يكون صوتنا عالي ونناصر بهاي القضية. בעצם אני לבד, אז אני בסגר כל הזמן. הסגר זה משהו רגיל אצלי, זה לא משהו שאני לא רגילה אליו. אני מתמודדת כל הזמן עם קונפליקטים וסגרים בתוך סגר, בתוך סגר. זה לא קל. איך מתמודדים עם הקונפליקטים האלה בזמן הקורונה? מתקיים היום חיבור מיוחד בין אומנים, מפגש בין מגזרים? במחאת רד אלרט העירו עובדי תעשיית התרבות בכל העולם את מקומות העבודה שלהם. ובעצם התחלנו מלרתום ככה את הגופים הגדולים והמשמעותיים, האופרה הישראלית, הקאמרי, בית לסין, נבימה, סוזן דלה, להקת בת שבע, כ-150 מוסדות מכל רחבי המדינה. אני קצת מתקשה להתחבר לפעולות סימבוליות שהן לא פרקטיות. אני הייתי מעדיף שהאומנים, כמו שאנחנו פתחנו את החצר שלנו, אז שיפתחו את כיכר מלכי ישראל ויעשו שם 100 פינות של הצגות, ושליד כל פינה יעמדו 10 אנשים, שעיריית תל אביב תממן את זה. להגיד לך שאני משתתפת במחאות, הולכת לתל אביב וזה, לא, אני לא מרגישה חלק בכלל. וגם ככה כל התקציבים וגם לא נפרס כשווה, אז אין לי כל כך מה לחפש שם. צערי הרב כמובן, וזה מובן מאליו, שאנשים ימקמו את ההישרדות הפיזית
לפני ההסתדרות הרוחנית. אני תמיד קרחתי את זה בזה, אני תמיד אמרתי, אתה לא יכול לשרוד פיזית אם אתה לא שרוד רוחנית. בואו נתחיל מפה אם יש עולמות תרבות של החברה הערבית. הרבי, מג'דיידה, 35,000 איש ואין להם אולם תיאטרון. זה נורא חבל. ואני חושב שמן הראוי שבעלי הדעה והמאה במדינה כן יעשו מאמץ אדיר לחבר תרבויות ולאפשר מפגשים תרבותיים שיעשו שלום אמיתי דה פקטו, שישחרר את כל הצרכים האלימים שלנו. וגם את השאלה הזו, האם אנחנו חלק מהחברה ומהאמנות שנמצאת פה, ישראלית. הם לא רוצים שכאילו הקול שלי ערבי יעלה על הבמות הישראליות, כי הם נגד הכיבוש, ואני גם נגד הכיבוש, אבל זה לא אומר שאני לא עלה על הבמה, ואגיד את מה שיש לי להגיד, את הסי שלי ולהשפיע ולהגיד לא, יש דברים אחרים, בואו תסתכלו. אני חושב מוסדות תרבות בישראל צריכים לעבוד במשותף ביחד, כצוות, כארגון משותף, ולא כל אחד ידאג רק לעצמו. צריכים לחשוב איך לשתף פעולה גם ביניהם. מוזיאון תל אביב ואום אל-פחם, מוזיאון ישראל ואום אל-פחם, אום אל-פחם וגלריה גורדון. להביא קהל מתל אביב לאום אל-פחם, שהולכים בדרך לעין חרוד, עד שכולם יחזרו לעולם התרבות ויבינו שעולם התרבות הוא מאחד גם בימי הקורונה וגם בימי התברואה מקורונה. והשיטה הזאת המסחרית שמתקיימת פה בישראל אולי תצטרך להשתנות ואולי תצטרך לעבור איזשהו שינוי וחשיבה מחדש על החוקים האלה של מה מניע את התעשייה הזאת, מאיפה מגיע הכסף ומה סדר העדיפויות של הציבור בישראל ושל המדינה כלפי עולם התרבות. יכול להיות שעולם התרבות יהפוך לדיגיטלי? שאנחנו ממש רגע לפני הצגות בהם נהיה בבתינו ונרכיב משקפי תלת מימן? החוקיות של הבמה היא חוקיות של מפגש כאן ועכשיו. אני לא רואה אפשרות שהדבר הזה יתנדף מהעולם, כי אם לא ניפגש פה, לא ניפגש גם אחד עם השני, אם לא ניפגש אחד עם השני, אז לא ייפגש גבר עם אישה, ואם לא ייפגש גבר עם אישה, לא יהיה הדור הבא. לא יכולה לחיות בלי במה, אז להגיד לי דיגיטלי וזה סבבה, זה עונה על צרכים, אבל לא, לא, לא כמו לנשום את אנשים, להריח את הבוסים שלהם. באתי להשפיע, אז אני רוצה גם לראות משפעים בתוך היצירה שלי, ולא מאחורי איזשהו מסך כמו רובוט. ימי הקורונה שמו זרקור על הכאבים, הפערים ואפשרויות הצמיחה בעולם האומנות. פתיחת המסך היא הזדמנות להרחיב את שיתופי הפעולה ולקרב בין אנשים. תארו לעצמכם עולם שבו אנו אוכלים המבורגר מבלי להרוג את הפרה ומכינים מספר רב של שניצלים מתרנגולת אחת בלבד. בעולם כזה לא יהיה סבל מיותר לבעלי החיים ונוכל לצמצם נזקים סביבתיים רבים. ייצור בשר, המשמעות שלו היא פגיעה הרבה יותר קשה באקוסיסטמות טבעיות, כי על כל קילו בשר שאנחנו רוצים לייצר, השטח שאנחנו צריכים לנקות מיערות ומאקוסיסטמות טבעיות הוא לפחות פי 30 אם לא יותר מהשטח שצריך לייצר לצורך גידול של צמחים. למרות גל של טבעונות שפוקד אותנו, צריכת הבשר העולמית הולכת וגדלה. על כן, פיתוחים מדעיים חדשים בעשור האחרון הביאו את המדענים ליצירת בשר מתרבית של תא שנלקח מחיה. במילים מדעיות, בשר מתורבת. בשר מתורבת זה בשר, כמו כל בשר, זה לא תחליף צמחי, זה בשר אחד לאחד, שדרך הייצור שלו היא שונה לחלוטין מדרך הייצור של הבשר שאנחנו מכירים כיום, משום שהוא לא כרוך
בגידול והתעללות בבעלי חיים, אלא מייצרים אותו בתרבית תאים. זה נעשה על ידי זה שלוקחים איזשהו תא מבעל החיים, נותנים לו להתרבות, והתא הזה בסופו של דבר הופך לרקמת השריר, שאותה אנחנו מכירים כבשר. המדען ההולנדי מרק פוסט הצליח ליצור כבר ב-2013 המבורגר מתרבית של פרה. בעקבות ההצלחה פורצת הדרך, העמותה הישראלית לחקלאות מודרנית החלה לפני כשנתיים מחקר הבודק את האפשרות ליצירת שניצל באופן מסחרי מתרבית של תרנגולת. אנחנו רוצים בשר שיהיה כבד, להוציא תאי כבד. אם אנחנו רוצים סטייק עסיסי שמושתת על תאי שריר, פשוט צריך לדעת לקחת את התאים הנכונים. כאשר הטכנולוגיה תתפתח, ואין לי ספק שהיא תתפתח, אפשר יהיה לעשות מניפולציות אינסופיות. אני לא יודע מה זה בשר מתורבת, זה דבר שהוא קורה במעבדות. אני לא יודע מה האינטרנים, זאת אומרת, איזה ממשקי אנרגיה יש שם, אני לא יודע גם מה הוא פולט, אני לא יודע לזה כלום. הפתרון לבעיות האקולוגיות של משק החי, זה צמצום של משק החי ואכילה של מגוון מהצומח. השאיפה להפוך את תושבי העולם לצמחונים, לטובת הסביבה, אינה ריאלית כרגע. תרבות הצריכה וכוחם של תאגידי הבשר חזקים ממוסר, מזכויות בעלי חיים ואפילו מבריאות הציבור. העובדות מצביעות על צריכת בשר עולמית הולכת וגדלה, ואיתה גידול באוכלוסיית כדור הארץ. נתונים של האום מצביעים כי משק החי אחראי לכ-18% מפליטת גזי החממה, יותר מכלי רכב. בנוסף, כ-80% מהיערות שנקרטים בעולם משמשים לשטחי מרעה. למרות כל זאת, מקבלי ההחלטות בוועידת האקלים האחרונה בפריז נמנעו מלעסוק בנושא. בוועידת פריז התמקדו בנושא של מעבר מדלקים פוסיליים, מנפט, פחם וגז, למעבר לאנרגיות מתחדשות. ונמנעו מלדבר על נושא כמו משק החי. רצו בוועידת פריז לקבל את התמיכה הציבורית הרחבה ביותר. ולכן העדיפו להתעסק בחשמל של האנשים ובאיך הרכבים שלהם מונעים, שזה לא אכפת לאנשים, מאשר להתעסק בצלחות של אנשים. לא רק בוועידת האקלים בפריז נמנעו מלהביא לתודעת הציבור את ממדי ההרס שגורם משק החי. קשר השתיקה קיים גם בקרב ארגוני הסביבה בארץ ובעולם. כבני אדם, לכולנו יש אינטרס לחיות את החיים שלנו הכי טוב, גם אם אנחנו פעילי סביבה. אם תשאלי כמעט כל פעיל בגרין פיס, על אחת כמה וכמה אם תטפסי יותר גבוה, יגיד לך שכן, ברור שתעשיות הבשר זה אחד הגורמים הכי מזהמים שיש. בשר מתורבת הוא לא קשור אלינו. זה איזשהו משהו טכנולוגי, שאם הוא ייכנס לשוק, ואנשים במקום לצרוך בשר יצרכו את זה, אז אוקיי, אז אנשים לא יצרכו בשר מתעשיית משק החי, אלא יצרכו בשר משם. אנחנו מתמקדים בזה שצריך מהחי לעבור יותר לצומח. להבנתי, הסיבה שהם שומרים על זכות השתיקה בעניין הזה, זה פשוט כי הם לא רוצים לעלות על, לדרוך על יבלות של כל מיני כאלה שנותנים להם כסף, אלה גופים שמממנים אותם. ואם אנחנו לא הופכים כולנו לצמחונים וטבעוניים, אני מאמין שהפתרון, לפחות כרגע, מה שנראה כפתרון סביר, זה הפתרון של בשר מתורבת. בבוא היום, בשר מתורבת יאפשר אכילת מוצרים מן החי, מבלי להפוך לטבעוניים, מבלי להרוג את החיות, לאכול אותם מבלי לפגוע בהם, או אם תרצו, ללכת עם ולהרגיש בלי.